שלום לחברת הכנסת לימור סון הר מלך. שלום וברכה. שמענו אתמול אמירות מאוד קשות נגד כנס ההתיישבות שנעשה בבניין האומה. רציתי לשאול מה תגובתך? הכנס אתמול היה כנס שבעצם הוא ביטא את רחשי והרצון של העם בישראל. הוא ביטא את הרצון של עם ישראל לחזון שלם, גדול, לחזון אופטימי, לבשורה אמיתית. ואני חושבת שאין בשורה אמיתית ואין חזון אופטימי חוץ מאשר חזרת ההתיישבות לחבל עזה. אנחנו הדבר היחיד שיגדיר גם מול האויב שלנו ניצחון עבור עם ישראל זה חזרת התיישבות. כשהאויב שלנו, שאותם מחבלים, שאותם רוצחים, יראו את ההתיישבות חוזרת לחבל עזה, את אותם יהודים מהלכים, את המבנים, את הדבר הזה, את הבתים שם, אז רק אז האויב שלנו ידע להגדיר שהוא נכשל. רק אז הוא ידע להגדיר שהרעיון שלו והרצון שלו להשמיד אותנו ולמחוק אותנו מעל פני האדמה לא צלח. זו הדרך היחידה. ולכן אני אומרת, אנחנו יכולים להתעסק ברעשי הרקע מסביב, המחלישים, שפעם אחר פעם אנחנו מכירים אותם, לא מהיום ולא רק החל מהשביעי באוקטובר, אותם קולות שהביאו אותנו לחורבן, שהיום אנחנו לשבר הגדול שעם ישראל נמצא בו היום, לטבח שאין כדוגמתו, אנחנו מכירים אותם. אני חושבת שאנחנו יכולים להתעסק איתם, אבל אני חושבת שחבל מאוד. אנחנו צריכים להוסיף טוב, לחשוב איך אנחנו בונים, איך אנחנו מקדמים, איך אנחנו מביאים את אותה בשורה, את אותה חזון לעם ישראל. נכון, אבל חלק משרי הממשלה... ולא מתעסקים בקולות הרקע המחלישים הללו. חלק משרי הממשלה אומרים, זה אמירות נכונות, אבל בתקופה רגישה כזו, עדיף להימנע מאמירות. אני חושבת שגם האמירות האלה זה אמירות שמגיעות מהרבה מאוד חולשה, והרבה מאוד חרדה, שמישהו רצה שנהיה בעמדה הזאת. אנחנו לא מדברים מהמקומות האלה. אני חושבת שעם ישראל כבר היום לא מדבר מהמקומות האלה. עם ישראל דורש מענה שלם, משמעותי, חזון אמיתי, אופטימי, שייתן לו תקווה. ושום דבר אחר חוץ מהדבר הזה, ובעזרת השם, השבת החטופים שלנו מהרה לביתם, ובעזרת השם, ונזכה לראות בשוב השם לציון ברחמים. עוד שאלה אחת. שום דבר מלבד זה לא ייתן לנו בשורה אמיתית, ולא ירפא את השבר הגדול שעם ישראל מצוי בו. אתמול צה"ל הכריז על מעבר קרי שלום כשטח צבאי סגור. כן. כנגד ההפגנות של משפחות החטופים ותנועת צו 9 במקום. מה את חושבת על זה? אני חושבת שזה חמור מאוד שאנחנו רואים את אותו אלוף שנותן אותו צו אלוף שבעצם מגדיר את השטח הזה כשטח צבאי סגור ולא מאפשר את המחאה כל כך כל כך צודקת של אזרחי מדינת ישראל, ממגוון הציבורים, אותם משפחות חטופים, אותם משפחות חללים, אותם אימהות ומשפחות הלוחמים שמגיעים לשם ומוחים על העיוות הזה, אין פה סיוע הומניטרי, יש פה סיוע לאויב, יש פה את האפשרות של האויב לשמר את עצמו. ואנחנו לא יכולים לאפשר לדבר הזה לקרות, ואני חושבת שאנחנו, מנהיגי הציבור, צריכים לדעת, גם אם יש מורכבות וצריך להבין אותה וצריך לדעת איך לתת עליה מענה, עדיין לא לבטא. האויב שלנו מגדיר את הדבר הזה. אנחנו גם כשאנחנו רואים שבסוף מי שלוקח את הסיוע הזה ומי שזה לא מגיע בוודאי לא לאזרחים, אלא אנחנו רואים שאת החמאס ממש משתלט, ואם לפני כן הוא שלט בתושבים אז באחוזים מסוימים, היום הוא שולט בהם ב-100%. ולכן הסיוע הזה הוא חד משמעית סיוע לאויב, והמחאה הזאת היא מחאה צודקת ומוסרית ולגיטימית. וזה שהאלוף מרשה לעצמו למנוע את הדבר הלגיטימי הזה, הדמוקרטי הזה, אנחנו כל כך מדברים על דמוקרטיה, הדמוקרטי הזה והכל כך צודק הזה, בעיניי זה מעשה חמור מאוד מאוד מאוד. אתמול הייתי שם דרך אגב אחרי שהצו הזה זה, ובאמת גם לי לא אפשרו בתחילת הדרך להיכנס פנימה, על אף היותי חברת כנסת. ובסוף באיזשהו אחרי כרבע שעה שאני עומדת שם
ממתינה לאותו אישור, אז הצלחתי להיכנס, אבל ממש היה שם מציאות מאוד מאוד לא נעימה, שאני חברת כנסת שיש לי חסינות ואני לא מאפשרים לי להיכנס פנימה, ואני הייתי שם עם המפגינים, ואני באמת מגבה את ה... שמענו טענות לאיפה ואיפה, שבעצם חסימות כבישים במעבר כרם שלום לא מאפשרים, אבל חסימות במקומות אחרים כן. טוב, אני תמיד אומרת, אתה סופר צוף מופתע. אני לא מופתעת. לי מאוד מאוד ברור שאותה קונספציה לדעתי עדיין שולטת בתוך המערכות, והיא עדיין, יש לה ביטויים כאלה כמו הדברים האלה של באמת אכיפה בררנית, שבאמת מי שפועל עבור עם ישראל ודואג לביטחון מדינת ישראל ונאבק עבור הדבר הזה, אז קולו מושתק, ולעומת זאת מי שמביא קול שמחליש את עם ישראל ומייצר חרדות בעם ישראל ופחדים, ובאמת לא מאפשר איזשהו חזון ותקווה, דווקא הקול הזה מושמע ביתר שאת לצערנו הרב. תודה רבה.